עותמאני, היא מודיעה לך שאתה מקבל דוח 5,000 שקל, אתה חייב להיות בבידוד. אמא שלך, תקשיב, אמא שלך חולת קורונה, אחותך חולת קורונה, ואתה חייב לדווח שאתה בבידוד. ואתה יודע שאתה בבידוד. אתה הורס את הבריאות של, של, של החברים שלך, של הילדים, של כל העם פה. אבל תן לנו, אני פשוט רוצה להבין אותך. אתה אמור להיות בבידוד, ואתה יודע שאתה בבידוד, ואתה יוצא מהבית. קורונה זה לא משחק. תקשיב, אני הודעתי לך שאתה מקבל דוח, אני רושמת לך דוח. ואחרי שאתה מקבל דוח, השוטרים מלווים אותך הביתה. אתה נוסע הביתה. תשמעי דוח בזמן הזה.